שוב שלום לכם, אני יונה בלבוסטה, והיום אני רוצה לתת לכם טיפ איך להשאיר את משטח העבודה בבית נקי אחרי שמבשלים. זה יכול להיות על השולחן, זה יכול להיות על משטח השיש, משתמשת בנעלון נצמד, מתחת על השולחן, כבר הכנתי מראש מה שנקרא, הכינותי מראש, אני רק מוסיפה עוד רצועה אחת להדגמה, אוקיי? יש לי עכשיו נעלון נצמד על השולחן, אני לוקחת את משטח עבודה שלי ויכולה חופשי לקלף, להתפרע, ללכלך, ממש לא דופקת חשבון. זהו, אז אחרי שסיימנו לקלף, נשארו לנו כל הקליפות האלה, כל הג'יפה הזאת, אנחנו פשוט אוספים את כל הלכלוך אל תוך אריזת הנעלון הנצמד שבנינו במיוחד, טנם, וכל זה הולך לפח. סיימנו, שולחן נקי, המשטח נקי, אפשר להתחיל להכין את המרק. אני דומת, אני מתנצלת, אני לא עצובה, זה מהבצל. זהו, אנחנו נכין את המרק, השארנו את הכל נקי, וניפגש ונתראה בסרטון הבא. ביי!